ובכן, היינו בתפילת מנחה. רבנו אריה עליו השלום היה כתב שצריך להיזהר מאוד קודם מנחה שישלם שכר שכיר. זמנם היו לוקחים פועל לאותו יום, וביומו תיתן שכרו. כמו שכתוב בתורה, לא תבוא עליו השמש. רבנו אריה החמיר בזה מאוד מאוד. כותב עליו רבנו חיים ויטל, שהרבה פעמים היה מתעכב מלהתפלל מנחה עד שהיה משיג כסף והולך משלם לפועל, ואחר כך היה הולך ואחר כך היה מתפלל מנחה. יש מעשה דומה רבי יוסף חיים מביא, שהרבה אומרים שספר תורה לשמה זה לא מרבי יוסף חיים מחילה, אלף מחילות מכבודם. זה כן רבי יוסף חיים. כי מי ששם לב יודע, אותה שיטה, אותו כתב, וגם איך יצא השם, יחזקאל כחלי. לא שמענו מימינו שהיה בבבל חכם בשם זה. ויחזקאל גמתאיה יוסף, כחלי גמתאיה חיים. הוא רצה, כמו ששמו, כתורה לשמה, שלא יוודע שמו. כך כותב הרב חידה, שחכם שמחבר ספרים, יש ספר אחד יעשה בלי שם, כדי שיהיה לשם שמיים. אז הוא כותב שם מעשה מאוד מעניין. הוא אומר, היה יהודי אחד שביום יום שישי הוא זמן לאיזה כפר ליד בגדד, מרחק 12-13 קילומטר, כפר בעקובה, ידוע. היה אמא שלי, היה לה דוד שם, מנהל תחנה. בקיצור, אז זה היהודי הזה נסע, הגיע לשם והתפלל מנחה בפלג המנחה, זה עומד הנושא שלנו היום בעזרת השם, ואחרי זה עשה קבלת שבת, אמר בואי קלה, בואי קלה, בואי קלה, ונזכר שהוא לא שילם היום לפועל שלו, והיה בצער גדול. מה עשה? מיד רץ, הלך, מצא חכם, חכם שאל אותו, מה אני עושה? אני רוצה לשלם. אמר לו, איך תשלם? הוא בבגדד ואתה פה בבעקובה. אמר, אני אקח סוס שדוהר ככה מהירות, 50 קמ"ש, 80 קמ"ש, ואני אגיע ברבע שעה לשם. אמר, לא, תעשה עטרה כעת בפני שלושה, ותגיד שאתה קיבלת בטעות. אתה יודע, לא היית מקבל שבת, ותעשה עטרה מעשה רבי יוסף חיים ומביא לו ראיות מהגמרא שמועיל, אבל זה רק במקרה יוצא דופן, לא שאומרים מקרה חירום, לא שלכתחילה יעשה אדם דבר כזה, אלא זה בדיעבד. למה מצוות ביומו תן שכרו חשובה מאוד? הלא הגמרא אומרת מה זה ואליו הוא נושא את נפשו. אז הגמרא אומרת, אליו הוא נושא את נפשו, הפועל הזה עולה בראש הגג, עולה בראש האילן, מוסר את הנפש בשביל לעשות לך את העבודה, אז הוא מוסר נפש, אתה צריך לשלם לו את הכסף. דברי הגמרא סתומים, לא, הגמרא אף פעם לא נכנסת לסודות של העניינים. בא רבנו אריה וגילה, גם זוהר למעשה מחילה, זוהר עצמו כותב, זוהר כותב, שהפועל ברגע שהוא קבל עליו עבודה אצל בעל הבית, הנשמה של הנפש שלו מוסר אותה בידי בעל הבית, והיא אצלו מופקדת, והוא מתי יחזיר לו אותה? כשישלם לו. לכן התורה אומרת ואליו הוא נושא את נפשו, ואלו ייתן לו. עכשיו כותב עליו דברים חמורים מאוד. בלילה שהולך לישון באים מלאכים וטובעים אותו, אתה גזול אצלך הנשמה של מישהו אחר, הפועל הזה שעבד, ואתה לקחת אותו ולא שילמת לו, בפרט בשבת, בוא לפה, בוא, אתה על ההון, נו, עוד פעם. בפרט בשבת, יש לו נשמה יתרה, לא יכול לקבל את הנשמה, וזה אצלך. כן, היה רבנו אריה מחמיר בזה מאוד מאוד,
שהיה משלם, ואמר וימול תן שכרו ראשי תיבות שבת. ועד כדי כך שמי שנותן שכר באותו יום, אז זוכה לנשמה יתרה של שבת וביום חול. זה מעלתו גדולה מאוד. אז עכשיו, מתי זה ביומות עם שכרו? אם הוא פועל שעובד במפעל, מקבל משכורת. כן, יהיה משכורת. באיזה יום הוא צריך לתת לו משכורת? מה הם סיכמו? יש להם לפי החודשים של הגויים, חרב ביתום. יש לו 10 לחודש, 11 לחודש, אני יודע באיזה יום, מגיע אותו יום, אז אותו יום זה ביומות ייתן שכרו. ואם זה שבועי, באותו שבוע, ביום השישי. ואם זה יומי, אז יומי. ואם סיים את העבודה, למשל בצהריים, קח אותו קבלנות. אז הנה חינמי, כשהוא סיים את העבודה, יש לך זמן עד השקיעה. כמו שהגמרא אמרה, שכיר יום זה מנוע כל היום. שכיר לילה זה מנוע כל הלילה. לקח שומר בלילה, שישמור לו על הבית. ואז, מתי הוא צריך לשלם לו? יש לו עד הבוקר. קודם שעלה השחר, צריך לפרוע לו את כספו. ואז בזה מקיים הכל. ואמרנו שיש בזה מצוות עשה דאורייתא, מצוי מאוד, ואדם יכול להרוויח עולם הבא גדול. אמרתי לכם, לוקח, הולך לספר, הולך לכובס, הולך לוקח מונית יהודית, ומשלם לו בזמן, יאמר, אני מקיים מצוות עשה ויאמר, תן שכרו, ויתן לו. זה מצווה חשובה מאוד, יקרה מאוד. לכן כל דבר שתיקון, טכנאי וכדומה, שהוא צריך לשלם, עושה ביומות תן שכרו. מה, מה? לא, לא, אמרתי לך יהודי. יהודי אתגח עברית, כן. אז זה הסדר, ככה היה עושה רבנו אריה. עכשיו תחילת מנחה. שבוע שעבר דיברנו, אבל לא השלמנו. למנצח על הגטית, מתחילים משם, כך כתב רבנו אריה. מה יש בלמנצח על הגטית? אז יש שם כמה סימנים ששייכים למנחה. האחד, שם כתוב, אשר שאת אפרוחיה את מזבחותיך ומצרון מקיבי אלוהי. מה זה שאת אפרוחיה מזבחותיך? מה הקשר אפרוח למזבח? מביאים אפרוחים למזבח, ועם תורים שני בני עונה. אבל לא ראינו אפרוחים. אלא הרב שדה חמד כותב עליו השלום, זכותו תגן עלינו, היה גאון גדול, ענק בתורה, כתב שהיה מנהגם, ואני זוכר שעוד היינו ילדים, היה את זה בכמה בתי כנסת בירושלים, בפרט אלה יוצאי הבלקן כמו טורקיה ויוון ובולגריה וכדומה, היה להם מעל הארון קודש או סמוך אליו איזה שרשרת כמו נברשת, אבל בשרשרת יש שם צלחת. הצלחת הזאת היה ביצים. איזה ביצים? ביצים של בת היענה. זה היה מונח שם. ומי שבא חושב זה סגולה, אולי סגולה לפרי בטן, פריה ורבייה, אני יודע מה, סגולה. אנשים, אתה יודע, אוהבים סגולות, עם סגולה. אבל לא זה הסיבה. הסיבה לתת מוסר לאנשים, שאתה תכוון בתפילה ובעמידה. שמה, למה, מה העניין שתכוון? תיזהר, תשמור על העיניים בעמידה, תעצום עיניך או תתפלל מתוך הסידור. מה יש בזה? בת היענה, הגמרא אומרת, איך היא, זה, היא מטילה את הביצים ושמה אותם בראש ההר, או במקום גבוה, על מקום גבוה, והיא עומדת מרחק של אפילו 50 מטר משם ומכוונת את המבט שלה על הביצה והיא מחממת את זה בעיניים, תראו מה זה. וזה לפעמים לוקח יום, יומיים, עד שהביצה בוקעת. אבל אם באמצע שהיא מסתכלת יעבור איזה בעל חי, היא תלך ותהרוג אותו. היא עצבנית, בת הענה הזאת, יען, קוראים לה היום יען. זו תוקפנית, כשהיא משתגעת, אף אחד לא יכול עליה. יש לה מקור מקור, יכולה לטרוף, גם לנקר, להוציא עיניים של סינואר. אז בקיצור, יצאו לו העיניים שבוע שעבר, אבל צריך עוד.
אז בקיצור הדברים, זה בא לתת לך מוסר. תראה מה עושה הכוונה. היא מכוונת, יושבת כל הכוונה שלה לחמם את הביצים, שיבקעו ויצאו האפרוחים. אז תבין מה אתה עושה, אומר לך, אומה, תלמד מבת היענה הזאת, שהיא מסתכלת על הביצים, מחממת אותם בראייתה. והם בוקעים, כך זה תמע עולם, כך ברא השם. אז אתה תיזהר אשר שאתה אפרוחיה את מזבחותיך. עכשיו אין לנו מזבח, אז אנחנו מתפללים, זה במקום. לכן, זו הסיבה שתקנו לנו לומר את המזמור הזה בתחילת התפילה, קודם התפילה, כדי שאדם יכוון דעתו בשעת התפילה. עוד, יש לו שם בהמשך, גם כן, גם למה הוא מדבר על כוונה? אז למה דווקא במנחת, שאל אותי? למה לא בשחרית? אלא בשחרית האדם עדיין הראש שלו צלול, עכשיו הוא קם מהשינה, הוא חושב על איזה חלב הוא ישתה, חלב שקדים, חלב אגוזים, חלב קוקוס, חלב זה, חלב וכו'. אבל בבוקר, במנחה, הוא בא תרוד, מבוהל מכל העסקים של היום. זה הצבן אותו מכאן, זה חייב לו כסף, זה הביא לו כסף, זה ככה, לבנק עוד לא הלך, זה ככה עוד לא עשה. אז יש לו המון עסקים בראש. אז הוא אומר לו, תשמע, עכשיו אתה להתפלל, בבקשה, שב בשקט, תרגע, תכוון, תתפלל בכוונה. ואז אומר, אשר אדם עוז לבך, מסילו בבבה, והמשך יש עוד סימן שם, כי טוב יום בחצריך מאלף בחר. מה פירוש? אנחנו היינו בבוקר בבית הכנסת, פללנו. ברוך אתה, אדוני, ראינו מלך העולם, שהכל בניו וברוך. פללנו בבוקר. עכשיו אני בא עוד פעם, אז אני עוד פעם בא. לכן אומר, איך אמרנו שם את הפסוק? טוב יום בחצריך, אני אומר לקדוש ברוך הוא, הייתי פה בבוקר ואני בא עוד פעם, כי טוב לי להיות בבית הכנסת. טוב יום בחצריך, מאלף בחרתי, מסתובב בית אלוהי, מדור ועולה רשע. הרי רוב העולם, מה הם עושים? הגויים, מה שמה וזכם, אחרי העבודה, אם הם עובדים, אחרי העבודה הולך, יושבים שם בקפה, בטאולה, משחקים ששבש, משחקים כל מיני זה, ומשתכרים, ועד שהולכים לישון אחר כך, ג'טר הולך להיכנס תוך המיטה שלו, תשקע ולא יקום. אז בקיצור, כמו שאומרים במנחה של שבת, ואני תפילתי, אמר דוד, אין אני כשאר אומות העולם, שהם יש להם יום חג ויום שבתון, אז אוכלים ומשתכרים והכל וישנים. אני כאן, אף על פי שבבוקר הייתי פה, בית הכנסת, הלכתי לביתי, אכלתי חמין, שתיתי, אפילו יין, הכל, אני בכל זאת בא, ואני תפילתי. לכן זה עת רצון מנחה. זה עוד טעם אחד. עוד טעם אחד יש, כראיתי הפוסקים הביאו, רבי חיים פלאצ'י, זכותו תגן עלינו. הוא היה איש. איש פלא, פלא, פלא. כמה שנאמר, זה לא היה כמוהו. כמה הקדוש ברוך הוא אהב אותנו, שלח לנו את רבנו חיים פלאצ'י שילמד אותנו תורה. ותראה עד היום התורה שלו קיימת, אשרה ואשרי חלקו, אשרי יולדתו. אז הוא כותב ששעת מנחה זה שעת דין. ואז בר מינן, עכשיו ברגעים האלה שאנחנו מדברים, המתים שהולכים לגיהנם, עכשיו מורידים אותם מתוך גיהנם. ולכן, מאיפה ראיה? ראינו בשיר השירים. הנה מיתתו של שלמה, 60 גיבורים סביב לה, מגיבורי ישראל כולם, אנחנו זהר ולומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו, מפחד בלילות. הגמרא אומרת, מה זה מפחד בלילות? מפחד גיהנם ששולט בלילה. אז יש גיהנם ביום, אבל הגיהנם של הלילה, בר מינן,
הוא קשה מאוד מאוד. ולכן, כמו שכעת מתקרב מנחה, כל החיצונים מכינים את כל הכלים שלהם, את כל העצבים וכל המתח וכל הכוחות שהם רוצים להילחם, ומתגברים הדינים. וידוע שמנחה זה זמן שהדינים הולכים ומתגברים. למה? איך אמר ירמיה? אוי לנו כי פנה היום, כי נטו צילי ערב. מתי נחרב את המקדש בעוונותינו? אחרי חצות היום. למה אחרי חצות היום? בבוקר לאכל. הגויים לאכלו עלינו. כי שולט חסד ביום. אבל מחצות שמתחיל השמש לערוב, והכותל של נגיד יש לך קיר, עומד ביושר. אתה רואה, הצל מתחיל ללכת לכיוון מזרח, מתחיל השמש להתחיל לשקוע, כבר מאז, ככל שהולך ומתקרב, נהיה יותר קשה. לכן אנחנו אומרים, עוברי ואלי קבחה, מי זה אלי קבחה? זה ברמינן גיהנם, שכולם בוכים שם. אמנם כתוב בכה באלף, אבל ובכה זה בהה, היינו אחר, במבטא זה לא ניכר. עוברי ואלי קבחה, מעיין שיתור, זה מדבר על הצדיקים. צדיקים שנפטרים, הם צריכים לעבור מגיהנם. אי אפשר, אין מעבר בלי. מה זה הגיהנם? זה מה שכתב לדניאל. נהר דינור, נגד ונפק מן קודמוהי. מתאר דניאל, הוא רואה שם את כיסא הכבוד, ובדרך הוא רואה, יש נהר של אש, שהוא יורד משם, והגמרא שואלת, מאיפה בא הנהר? שיבה הגמרא, מזעתם של החיות. חיות הקודש ששם עומדים לשבח את השם, מרוב הפחד שלהם והיראה, כולם עושים באימה ויראה, רצון כולהם, הם מזיעים. עכשיו מה מזיעים? מה זה זיעה שלנו? לא, הם אש, הזיעה שלהם אש, והזיעה שלהם עושה נהר של אש, זה נקרא נהר דינור. וזה עוברי הצדיקים, עוברים לא עושה להם כלום, זה כמו מעיין. למה? כי מה זה גיהנם? גיהנם זה לתועלת, לא לכם, שלא נדע. אדם עשה עוונות, לכלך בעבירות, צריך לנקות. נקות זה כמו אדם יש לו פצעים בגוף. אז תראה, אם אדם יש לו פצעים בגוף, נכנס לים המלח, אז שורף לו. ביום הראשון שורף, ביום השני יבוא פחות שורף, ביום השלישי כבר אין שריפה. כל האור נהיה אשוח בשמן, משהו נפלא מאוד. הצדיקים הם ממרקים את העוונות שלהם פה, אם יש להם מה שיש להם, אז הם מרקים את זה פה. כשהם עולים לשמיים צריכים לחצות את הנהר הזה, בשבילם זה מעיין ישיתו. כך כותב שם המדרש, וגם הזוהר, פרשת פקודי, זוהר כותב שהצדיקים שמגיעים לנהר דינור פושטים את התכריכים שהלבישו אותם ועוברים ערומים בתוך זה. כשהוא יוצא משם אז כל אחד מתעכב איזה זמן שנחוץ לו. כל אחד יש לו סטופר ביד, מלאך ממונה עליו, הוא יוצא משם, יש לו בגדים חדשים, ואלבש אותך מחלצות. יש בגדים מיוחדים, למה? לגן עדן לא ייכנס, ואז הוא לובש אותה ויוצא. ואז ברגע שהוא מגיע, לכן, כיוון שכעת מנחה סמוך ללילה, אז אנחנו אומרים את זה. מה אין שיתו? גם ברכות אתם מורים. לכו מחיל אל חיל, זה גם כן מה שאמרנו. הרי בבוקר הוא היה בבית הכנסת. אחר כך הלך לבית המדרש, גם הלך לעבודה. מהעבודה הלך לבית מדרש לשמוע דברי תורה. שהיה בזמן הגמרא, בזמן המשנה, הולכים לפני רבי נוחם בן זכאי, רבי עקיבא, כולם היו דורשים. ילכו מחיל אל חיל, יראה אל אלוהים בציון. עכשיו גמר, הולך לבית הכנסת, יפלא מנחה. לכן אומרים את כל הפסוקים האלה, כולם קשורים לתפילת מנחה. והאחרון, חביב, זה הפסוק שאמר אותו יצחק אבינו. כך כתב המדרש. אל יליזו מעיניך שלושת הפסוקים הללו.
אותנו כך חינכו שהיינו קטנים, אם אתה הולך בית הכנסת, משה שולח אותך להביא סידור, להביא איזה משהו. עכשיו, לא יפה שאני אכנס, אפילו שאני בא בשביל מצווה, מוקח סידור או תהילים, ורוצה לקרוא בו או להביא אותו לאיזה מישהו, אני צריך לקרוא איזה משהו. אסור להיכנס בית הכנסת ולצאת. חמור מאוד. כמו מכאן, כמה צריך להזהיר אותם ששמו פה דוד של מים חמים במנן, וכל אחד בא, עושה קפה והולך. והשם ירחם, מי יודע איזה דבר זה. גרוע מאוד. אז אם אתה נכנס, תאמר שלושה פסוקים. בני צבאות עמנו, משגב לנו אלוהי יעקב סלע. בני צבאות שאדם בוטח בך. אדוני הושיע, מלך יענה ויום קוראנו. אז אני כאן אמרת שלושה פסוקים, אני יכול להיכנס בית הכנסת. ואז לוקח את מה שצריך ויוצא. ואם רוצה ברכה? ואם רוצה? לא, לא. ברכה זה בשביל הגוף שלו. זה עניינים גופניים, אני מדבר רוחניים. הוא בא או לקרוא למישהו, או אביו קורא לו, רוצה אותו, או דבר של מצווה. גם כן, יאמר שלושה פסוקים אלה. מה? צריך לשבת. מה הוא? הוא מקנה. למה הוא שאל? גם הוא צריך לשאול. כי אם קנאת איש מראהו, ככה זה, לא בשביל שהוא צריך לדעת, מה נעשה? אני מכיר אותו לפני שנברא, מששת ימי בראשית. מה החתן? מה אתה רוצה מהם עכשיו? מה, הזכרת מיום חתונתך? חזק וברוך. טוב, אז די, אתה לא יכול להתחרט עכשיו. טוב, איפה אנחנו עכשיו? אז לכן אומר, אדוני צבאות שאדם מותח בך, זה הפסוק האחרון שהיה שייך למי? ליצחק אבינו עליו השלום. כי הפסוק הראשון, שם צבאות עמנו משגב לנו ליעקב סלע, זה אמר אותו אברהם, בזמן שנמרוד הרשע השליך אותו לכבשן האש. בזכות יעקב הוא ניצל. כמו שכתוב בפסוק, אשר פדה את יעקב. מי הביא את יעקב לשם? אלא אמרו מלאכי השרת, יבונו של עולם, אם אברהם קיץ נשרף באש, מאיפה יבוא יעקב אבינו? ויעקב אבינו הוא בחיר האבות, אוהב אותו הקדוש ברוך הוא יותר מכולם. אז פדה את אברהם בזכות יעקב אבינו. אז זה השם הושיע מלכנו כהן. אז הוא אמר את הפסוקים האלה. אז אדוני צבאות עמנו, משגב לנו, אלוהי יעקב סלע, כך אומר אברהם. אך יצחק אמר השם צבאות שאדם בוטח בך. אז עד כאן זה פחות או יותר העניין של הזה. עוד... כן. אז תשמע מה אנחנו עושים. שעתיים קודם להגיד את כל הקטעים האלה, חוץ מאשרי. לא יחכה לרגע האחרון, כי תמיד ברגע האחרון בא דבר ומפריע. אם זה, זה בעיה. אז אתה נכנס שוב פעם להלכה. מרן כתב, אם אתה שולחן ערוך, אם אתה יודע שאתה תגמור את העמידה ותספיק להגיע לקדושה, תתחיל. אם אתה מסופק או אתה לא יודע, תעצור, תחכה. חזן יתחיל, השם שפתי תפתח, תאמר יחד איתו. אלא אבל הוא אולי לא הבין אותי. מה? אני שואל את השאלה, שאם הוא עצמו אישי, לא אמר עדיין את התורת. נו, אז אתה תגיד, בינתיים. אבל יש לו עוד זמן, יש לו עוד שעה, אני אומר. למה? מה? לא הבנתי. יעמוד איתו חזרת השעה. לא, אז אגיד לפני זה, נו, אתה באת, ראית אותם בעמידה, תגיד בינתיים את הסדר פרשת התמיד וכל מה שצריך. זה שאמרתי לך. עכשיו, הזוהר הקדוש גם, אני אוסיף עוד מילה אחת על הסעיף הקודם, שדיברנו על תשלום באותו יום, ביומו תן זכרו, הזוהר גם כותב שיש מצווה לאדם לבשל באותו יום
דבר יום ביומו. איפה היו את זה פרשת בשלח? למה מן היה יורד כל יום את היום שלו? כתוב הפסוק, דבר יום ביומו. אומר למה? אי אפשר להשאיר מיום ראשון לשני, ולא משני לשלישי. הכתבו האחרונים, שאם אין לו זמן, אז הוא יכול בלילה כבר להתחיל. למשל, עכשיו היום לא יחיל למחר. אבל בלילה, שכבר נכנס יום שלישי, יכול להכין, אם אין לו זמן, יכול להכין. חוץ מערב שבת, שבזה ישתרח בערב שבת, יוכל בשבת. זה הסדר. אז זה אומר רבי שמעון, אותו הדבר גם לשלם לו את שכרו של אותו היום. ולכן, וכותב רבנו הארי, שהשם יתברך גזר לו פרנסה ליום הזה. אז הוא עבד אצלך, אז אתה כעת כאילו מתערב בגזרה של הבורא יתברך, ומעכב לו את הכסף. לכן צריך להיזהר, וזה מאוד מאוד. רבנו הארי כתוב, היה לווה אפילו, משלם, אחר כך פורע בלילה, מביא כסף, פורע את השכר שלה. עכשיו אנחנו נכנסים, שאלה קצת מורכבת ואפילו קצת מסובכת. זמן מנחה. ויש, זה מחולק לשני שאלות. מתי זמן מנחה המובהר? מה זה מנחה גדולה, מה זה מנחה קטנה? והאם מותר לאכול לפני מנחה? ואם לאכול, האם סעודה גדולה או סעודה קטנה? כל זה צריך ביאור. למה? כיוון שיש בזה הרבה סברות ומחלוקות של הראשונים בעניין הזה. מנחה גדולה זה מנה, כך אמרה הגמרא בברכות. אתה איתי? גמרא מסכת ברכות אומרת, חצי שעה אחרי חצות היום. חצות היום זה אנחנו רואים. אתה שהחמה בראש כל אדם, היום זה 12:35, אז חצי שעה אחרי זה, 1:05, זה זמן מנחה גדולה. צריך חצי שעה זמנית? אה? צריך חצי שעה זמנית? ותוספת חצי שעה זמנית? מה תוספת? חצי שעה זה זמן מנחה. לא, לא צריך להוסיף. לא מה שעושים, מה שאמרו רבותינו, נעשה. זה זמן מנחה גדולה. עכשיו, זה הליבה, אבל זה לא לכולמה, זה הליבה דרבי יהודה. רבי יהודה סובר שמנחה מתחילה מחצות היום, חצי שעה, מה שם אמרה שלא יטעו, אז הוסיפו להם חצי שעה. עד מתי? אבל לא כל היום. הוא לפי דעתו, עד פלג המנחה. כשהגעת לפלג המנחה, פלג המנחה לדוגמה היום, זה יוצא 6:26. היום זה 6:26, לסברה המחמירה. לפני זה, אז עד 6:26 לפי רבי יהודה, אתה יכול להתפלל מנחה. אחרי 6:26 זה תפילת ערבית. אז זה אתה יכול להתפלל ערבית, וערבית אין לזה כל הלילה, זמנה כל הלילה. זה הסדר שלדעת רבי יהודה. חכמים חלקו עליו, חכמים אומרים שלא, הוא מתפלל מנחה קטנה. מנחה קטנה היום זה בסביבות שעון קיץ, זה 4:30 בערך, אפילו קצת אחרי, שמעון פה, חכם שמעון, אחרי, קצת אחרי 4:30 היום, וזה מסתיים בשקיעת ההמה. זה סברת חכמים. מה הלכה? גמרא בעצמה אמרה, לעבד כמור עבד, לעבד כמור עבד. אתה רוצה תנהג כמו רבי יהודה, אתה רוצה תנהג כמו חכמים. אותו הדבר מרן השולחן ערוך, שהביא את ההלכה, כך כתב. אז פה יש לנו זמן מנחה גדולה, זה 6:30 מהיום. קטנה 9:30. זה זמן קורבן התמיד. 9:30, גם הגמרא בברכות כ"ו, שם הביאה לגבי קורבן פסח וכל שאר הדברים, גם כן זה תלוי בזה. דעת השולחן ערוך, שאם זה הוא התפלל לא בזמן הזה, בדיעבד. מה פירוש דיעבד? מנחה גדולה זה בדיעבד.
הוא כתב, ואם התפלל קודם לכן, הוא הביא זמן מנחה קטנה, 9 שעות ומעצה, אמר, ואם התפלל קודם לכן, יצא. שמע מלשונו, יצא בדעבד, בתחילה לא. בתחילה, התפלל, אז זה כמו שאמרנו, בסביבות 4:30 היום, בערך זה משתנה, מיום ליום, עד שזה מגיע לאן שמגיע, אחר כך חוזר בחזרה. אז זה בסביבות 4:30, שזה זמן מנחה, עכשיו הרבה שואלים, אז כבר יש שאלה לגבי הישיבות. אז אני אקדים ואומר, לפני שיכנס לכל הסוגיה הזאת, היה לדוגמה בישיבת פורת יוסף, היו מקפידים בזה. ישיבת פורת יוסף, שאנחנו היינו שם, זמני, שהייתי עוד ילד, אז היו מתפללים כולם מנחה גדולה, לא, בהתחלה, סליחה, אני אתקן את עצמי. בהתחלה הם מתפללים מנחה קטנה. מנחה קטנה, כולם היו אוכלים בצהריים, ארוחה לא מי יודע מה, ארוחה. ולא תמיד האוכל היו אוכלים אותו כי הוא לא היה כל כך טעים, בוא נגיד ככה, בלשון המעטה. אז התפללו, גמרו את הלימודים, 4:30 זה היה. קיץ וחורף, אתה יצרתם, 4:30 מנחה. גם חכמי המקובלים שהיו בפורת יוסף, היו לומדים גם אחר הצהריים, היו מתפללים ב-4:30. אחרי הזמן, יום אחד תקנו, פתחו את חדר האוכל, אני זוכר את השמחה הגדולה שהייתה, זה האולם למטה. שם פתחו את חדר האוכל והגיעו כל הרבנים, בראשם, עליו השלום, פותר את ראשנו, רבנו עזרא עתירא, ואיתו רבי יעקב עדס וחכם נתן סלם ועוד רבנים גדולים רשומים, עשו מסיבה גדולה והביאו ארוחה, אז הייתה ארוחה הגיגית מאוד, אבל אנחנו מרוב ההתרגשות שראינו את החכמים כולם עם גלימות ומצנפות, לא הסתכלנו על האוכל, לא עניין אותנו הרבה, האוכל יותר המעמד, וכל אחד דרש ואמר דברי תורה, אבל לא רשמנו אותם, הייתי ילד עדיין. קיצור, אז מאז התחילו לעשות סעודה בצהריים, והיו גם חכמי הקבלה, היו אוכלים שם. אנחנו היו אוכלים, היה ערב כדורי, אוכל איתנו, חכם ישוע שרבני, חכם יוסף שעיו, ועוד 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 החכמים, היו אוכלים איתנו שם ארוחה. עכשיו יש כתבו כעת כל מיני, ראיתי אחד הוציא איזה ספר לאחרונה, כתב דברים לא נכונים בכלל, שפלוני ופלוני לא נכון. היו רק שני רבנים, רבי יהודה צדקה וחכם מציון, הם היו הולכים הביתה. היו יותר עדינים, עדיני נפש, היו אוכלים בבית בצהריים, ולאו הכי הולכים לבית, אז היו הולכים. אבל שאר החכמים היו נשארים בישיבה. אחרי הזמן, אז מה עשו? כיוון שהתחיל סעודה. בצהריים, אז תקנו שנתפלל מנחה לפני. למה? כי אסור לאכול סעודה, בפרט סעודה גדולה, קודם תפילת מנחה. אז היו מתפללים מנחה גדולה, שזה לפי מרן בדיעבד, כמו שכל הישיבות היום עושים. ואחר כך יורדים לאכול ארוחת צהריים, אחר כך יש לימודים של אחרי הצהריים, ככה היה. אבל חכמי הקבלה, זה אני חייב לומר, הם לא שינו. תמיד היה להם עניין, ידוע 4:30, אתה בקיץ, בחורף 4:30, אתה ניגש, ושם יש להם עניין משלהם, ואפילו גם היו נוספים מהבחורים, היו מתפללים איתם, וזה היה הסדר. אז ככה היה שתי מסלולים. אבל התלמידים ממשיכים ללמוד, אז היו זה אלה שהיו הולכים, הם מתגנבים כמו שאומרים, או שמשום מה הוא לא אכל, לא התפלל בצהריים, לא הספיק, או שהלך לאכול, היה רעב, אז ממנה התפלל אחר כך. עכשיו, איך שיהיה, יש לנו כאן שתי שאלות. שאלה אחת, אם להתפלל מנחה גדולה לכתחילה, דעת מרן שלו. שאלה שנייה, מה עם ארוחה, אם מותר לי לאכול לפני שהתפללתי מנחה, וזה שייך לכל אדם היום. הרבה אנשים יש, הוא מגיע הצהריים, הוא רעב. הוא רגיל לאכול בצהריים ארוחה.
אז הוא, והוא עוד לא התפנה מנחה, האם מותר לו או לא? מה? סעודה עם לחם. כן, סעודה עם לחם. מה מדברים עם לחם? כי בזמנו הלחם היה מסביע, עיקר האוכל זה היה הלחם, מה אני אגיד לך? בוא נמשיך הלאה. בוא, עוד מעט, נגיע גם לשאלות שלך, נגיע, חכה עוד קצת. אני רוצה לעשות סדר בעניין. עכשיו, איך שיהיה, אסור לאכול קודם מנחה, ולא רק לאכול. אסור להיכנס למרחץ, להתרחץ. אסור, אבל אמבטיה שלנו התירו כיוון שזה רק מקלחת. הוא נכנס רק מתקלח, מתנגב ויוצא. אבל מרחץ, שזה יותר עם כל מיני מעדלים וכל מיני ילדים ומסאג'ים, אני יודע מה, וכל מיני שמנים, זה משהו אחר, זה ודאי שלא. וגם אותו הדבר אסור להסתפר. בשום מלאכה אסור לו לעשות עד שיתפלל מנחה קודם. הרי שיתפלל מנחה, יכול, מותר לו לעשות מה שהוא רוצה. עכשיו, מה עם זמן תפילת מנחה? זמן תפילת מנחה, אז כתנה אמרנו 9:30. איך אני יודע מה זה 9:30? לוקח את היום מהבוקר עד הערב, בוא נאמר, מעלות השחר, יש שתי שיטות, יש שיטה אחת מעלות השחר עד השקיעה, וחותך אותו ל-12 פרוסות שוות. אז בקיץ זה יכול לצאת שעה פלוס. זאת אומרת, ייקח לך כמעט שעה ויכול להגיע שעה ורבע. זה שעה של היום בקיץ. בחורף זה מתמעט, מגיע ל-48 דקות שעה. כי זה נקרא שעות זמניות. זה הסדר, פעם בפעם, זה רק בימי 90 שאז הזמן הוא ממוצע באמצע. עכשיו, בכל אופן, ראינו שלפי מרן זה בדעבד. ואילו דעת רבי יהודה, שאפשר להתפלל, כבר אמרנו מהצהריים, מנחה גדולה, זה לדעת רבי יהודה. הרמב״ם גם כן פסק מה שפסק מרן הלך אחריו. הרמב״ם כתב שמנחה קטנה זה זמן התפילה, מנחה גדולה זה בדיעבד. אותו הדבר הרדב"ז גם כן כתב כך, יש עוד תשובה, משמע מדבריו שהוא סובר שצריך להתפלל את מנחה קטנה. אחרי זה יש לנו גם זוהר הקדוש. זוהר הקדוש בחיי שרה, שם הסוגיה מעניינת מאוד, שמדברת גם על תפילת מנחה, שם הוא אומר, הזוהר בפירוש, מה שאמרתי מקודם, בקוף למד בית, דווקא קלב, בלק סימן, הוא כותב, שמרגע שהשמש נוטה למערב, זאת אומרת, איך שהתחיל חצי היום השני, זה זמן מנחה, זה נקרא כי נטו צללי ערב, ואז כוחות החיצונים מתחילים להתעורר בעולם, ואז זה זמן להתפלל מנחה. כך כותב הזוהר הקדוש, הוא אומר לנו זמן צלותם. הרב שלמי ציבור כותב לו, כותב אנחנו נתפלל סמוך לשקיעה. זאת אומרת בחצי שעה האחרונה שסמוך לשקיעה, 20 דקות, כל אחד לפי הקצב שהוא מתפלל, משתדל להתפלל סמוך לשקיעה בזה, והוא תמה. כותב שבזמנו היה בירושלים כאלה שהקדימו להתפלל תפילת מנחה, כבר מנחה גדולה. אומר איך זה? זה נגד הפוסקים שאמרו שזה בדיעבד. למה אתה עושה כך? אותו הדבר רבנו הארי היה נזהר, כותב רבי חיים ויטל, שהיה מתפלל מנחה סמוך לשקיעה. הרשש בית אל, ככה היו נוהגים, פלל סמוך לשקיעה. אבל החסד לאלפים גם כן, רבי אליעזר פאפו, גם הוא כותב בחריפות נגד שמתפלל מנחה גדולה. בפירוש. אותו הדבר מאמר מרדכי,
כותב, מה מרדכי כותב? מה עושים עכשיו? מה? לפעמים יש שמחת חתן וכלה, ומזמינים אותך לארוחה, סעודה, או ברית מילה. עשה את המילה בבוקר, אבל בבוקר אי אפשר לאכול בשר, והוא רוצה לעשות בשרי. אז הוא מזמין אותך לצהריים, בשעה 2. מה אני עושה? מותר לי להתפלל מנחה? אסור לי, עכשיו זה מתנקש. מצד אחד, אם אני מתפלל מנחה, אז בדעבד לפי מרן. מצד שני, אני לא אתפלל מנחה, אני אוכל. זה נקרא סעודה גדולה, והוא לא תולה את זה בלחם. הוא תולה את זה שיש בשר ויש גם יין. אז ברגע שזה סעודה גדולה, יהיה אסור. אז לכן הוא אומר, במקרה כזה, תתפלל מנחה גדולה, ואחר כך תאכל. אחרת אי אפשר. זאת אומרת, כן. אל תכניס לי כעת את העבודה, כל אחד יש לו את, את העניינים שלו, אז אנחנו מרשים לו לעשות מה שנוח ומה שמתאים, העיקר שיתפלל במניין. אבל אני מדבר באדם שהוא עצמאי ויש לו זמן שלו, הוא יכול להתפלל או בצהריים או בערב. זה מה שאומר השלמי ציבור. וזה אנחנו מדברים, באדם שהוא חופשי לעצמו להחליט. אז זה הסוד. עכשיו, זה עד כאן דיברנו בסעודה גדולה. מה עם סעודה קטנה? מה זה סעודה קטנה? כשאדם אוכל בינו לבין עצמו בצהריים, הוא לא אוכל איזה ארוחה מי יודע מה, עם כל מיני תוספות, מנה ראשונה, מנה שנייה. הוא אוכל, יש לו צלחת מרק עם ירקות, ויש בזה איזה חתיכת בשר או חתיכת עוף וכדומה, או נאמר, הוא אוכל איזה שניצל עם סלט, משהו כזה. לצהריים. זה יקרה סעודה קטנה. בסעודה קטנה גם כאן יש ויכוח בין הפוסקים. דעת הרמב״ם, או יותר נכון הריף, והרמב״ם אסור אפילו סעודה קטנה כל עוד ולא התפללת מנחה. אבל הראש והתוספות התירו. אז הנה יש לנו כעת עוד שלב, כעת במנחה, בסעודה קטנה, דעת הראש ותוספות מותר לך תהילה, דעת הריף והרמב״ם, ויש איתם עוד כמה מהפוסקים, מהר"ם מרוטנבורג והגאות מימוניות, שסוברים שלא, שעשו. אה? היו אוכלים בזמן הרמב״ם, אני אגיד לך מה היה המנהג. לא היה כמו היום. היום אנחנו אנשים חדשים. כל שעתיים אדם אוכל. תשאל את משה. נכון? הוא אומר, כן. בזמן הרמב״ם היה אדם אוכל בבוקר, אחרי שחרית, ארוחה טובה. מה זה ארוחה טובה? לא כמו שאתה אוכל. היה לוקח לחם מהתנור, יוצא עש תנור חם, שם שם שתי ביצים, ולא ביצים של תנובה, ביצים של התרנגולת שהטילה עכשיו. ישר מהטילה איזה ישר לתוך השתנות. שופך על זה סמנה, אתה יודע מה זה סמנה? שמנת אורגינלית שיצאה כעת מהחלב. מה הם עושים? חולב את כל העדר שלו, עזים, יש לו 30 קדים. אני ראיתי פעם במושב, מושב תימני, זה בזמן הרמב״ם, אורגינל. 30 קדים, אחרי זה מה הוא עושה? הוא מנער את הקד, נענע אותו, ולוקח כף באיזה אומנות, ומביא קד ריק ומתחיל כל חלק ראשון, נגיד בערך 10 סנטימטר העליונים, שם בתוך הקד. והוא השני והשלישי, כל 30 קדים, מילא אותם, זה סמנה. לוקח את הסמנה הזה, שם לו על הביצים, תאכל אותו, אתה לא תוכל לאכול 3 ימים. אני לא צוחק איתך. היה לי חבר תימני, נסע אצל דוד שלו, זה היה מעשה שהיה. מעשה שהיה באזור פרוזדור ירושלים, מה שנקרא, באזור בית שמש. הוא אכל ולא אכל. אחרי זה, בא צהריים, מה לא אי אפשר לאכול. לא אכול. בלילה לא יכל, אחרי זה
לא עליכם, המים, מה עשו לו? שלושה ימים לא אכל. למה הוא לא רגיל? אבל מי שרגיל, אז אין לו, כל היום הוא גיבור חיל. יכול להזיז בניינים שלמים. ואז מתי הוא אוכל? בערב. בזמן הרמב״ם, רגע, תן לי לסיים. בזמן הרמב״ם, שתוק רגע. שתי מינתיים את הקפה שלך. בזמן הרמב״ם, היו אוכלים, גם בזמן הגמרא כך, היו אוכלים בבוקר פת, פת שחרית, מלאה, בערב, לפני השקיעה, סבוך להשקיעה אחרי מנחה, אוכלים את הסעודה העיקרית. ככה היה. עכשיו העולם השתנה, נתחיל כל מיני, באו הבריטים, באו זה, אז עושה לך ארוחת עשר, ארוחת אני יודע מה, ומנשנשים באמצע, תאכל אגוזים, והתחילו גם אלה הביסלי למיניהם, בר מינן, כלי משחית, ומכניסים לתוך הבטן, הכל מכל כל. השם הצילנו, אחר כך יש פרנסה לרופאים. השם הצילנו. אז אני חוזר, סעודה קטנה. שוב יש לנו מחלוקת. עריף, הרמב״ם והסיעה שלהם אומרים, אסור לפני מנחה. סעודה קטנה לדעת הראש והתוספות מותר. כך כתבו גם המאור ונימוקי יוסף והרמה שסעודה קטנה ואם זה בזמן מנחה גדולה מותר. מנחה קטנה כולם מסכימים שלא. זאת אומרת אתה יכול לאכול עד 4:30. 4:30 נהיה, לא התפללת מנחה, אתה לא אוכל. תאכל משהו, תנשנש איזה משהו קל בלי לחם, כמו שהוא אמר, רוצה בלי לחם, תאכל בלי לחם, אין לנו בעיה עם זה. אז יוצא איפה, מה עושים למסקנה? למסקנה תלוי אם אתה מדבר על מנחה גדולה או מנחה קטנה. ותלוי אם היא סעודה גדולה או סעודה קטנה. סעודה גדולה, כמו הסברנו, כמו שהיום יש סעודת חתן וכלה, וסעודת ברית מילה, סעודת בר מצווה היינו, כל זה סעודה גדולה נקרא. מביאים שם בשר, מביאים מנה ראשונה, מביאים כל מיני מעדנים, ושותים יין ושחר. זה ודאי לכולי עלמא, לפני תפילת מנחה אסור. אז מה עושים במקרה כזה? גם לדעת מרן, שהוא סובר שזה דעבד, הוא מסכים איתך שמותר להתפלל ממקרה כזה מנחה קודם ואחר כך תוכל. הרמב״ם לא מסכים עם זה. הרמב״ם אומר, אל תאכל. תאכל אחר כך בערב, תאכל אחרי המנחה. עוד פלא מנחה, במנחה קטנה, 4:30, אתה מפלא מנחה, 5, שב תאכל, ארוחה מה שאתה רוצה. מלא קרסך בכל מיני מעדנים. זה הסדר. אז אם כן, יש לנו כאן שתי דעות, אבל נפקא מינה מה? אז עכשיו בישיבות סידרו בגלל כיוון שיש להם סדר שני וסדר שלישי. סדר שני נגיד מתחיל ב3 ולומדים רצוף עד 7. אז רעבים, בפרט שבבוקר לא אוכלים ארוחה מלאה כמו שהיה פעם. אז הם כבר רעבים, לקראת 12:30 רעבים, פלא מנחה, לכן התירו להם להתפלל מנחה, ואין ללכת לאכול, בפרט שהם בחורים צעירים. אז זה הכי טוב. אבל אם הוא רוצה לאכול קריך, איזה סנדוויץ' קטן, או אני אומר איזו עוגה, משהו כזה, זה אפשר. אפשר לפני מנחה, להתפלל מנחה קטנה. אבל זה כשבישיבות, לכן סידרו גם, אז יש לנו, פתרנו שתי בעיות, אם כי הם לא פתורים לגמרי. פתרנו רק מנחה גדולה שלדעת מרן זה בדיעבד. אז מתפלל מנחה גדולה. אבל זה, לא. אני זוכר פעם ביקרתי אצל מרן, מדבר איתך לא עכשיו, לפני יותר מ-50 שנה. היה גר ברחוב אלקנה, כשהוא הגיע מפתח תקווה, הוא בא הביתה בצהריים מבית הדין, לא אכל. הוא לקח איזה משהו, נשנש משהו קל, והיה יושב, לומד וכותב, ודיברתי איתו כמה דברים,
ואחר כך היה מתפלל מנחה קטנה, כמו דעת מרן, אחר כך היה אוכל. אז הארוחה שהכינו לו ביום, היה אוכל אותה אחרי מנחה. עכשיו גם אחר כך יש לנו בעיה עם ערבית, שלא יתנקש עם ערבית. כן, מה השאלה? מה? לך מותר שש חביות. אדם מתי הוא רוצה לאכול? לא הבנתי. אבל מה? מנחה אחרי הכל בצהריים, כמו שכולם עושים, נו. אין מה לעשות, לא, אבל אם הוא יודע שהוא יכול למצוא מניין בערב, וכמו עכשיו קיץ, יום ארוך, אני לא מדבר בחורף, בחורף זה בעיה. בחורף, כבר בארבע וחצי זה כבר סוף הזמן, די. אתה צריך להתפלל להתחיל למנצח בארבע ורבע. אז בחורף זה קצת בעיה. אז בחורף מה אתה עושה? והוא רעב בצהריים, יאכל בלי לחם, כמו שהוא אמר. או יאכל קריך, יאכל משהו קל. וישתיק את הרעב, ילך להתפלל מנחה קטנה, אחרי מנחה קטנה יאכל את הארוחה העיקרית שלו. לא, לא. יפה שאלת. שואל, שמעת אותו? הוא אומר, הוא לומד בכולל עם האברכים שם, והם מתפללים מנחה גדולה. והוא יכול להתפלל מנחה קטנה, כי הוא אחר כך משוחרר. אז לא, למה לעשות דבר של דעבד? זה דעבד. הרמב״ם ושולחן ערוך סוברים, זה דעבד. לכן, תלך, תפלל אחר כך מנחה, אבל בתנאי שיהיה לך זמן קבוע. זמן קבוע. האמת שיש מהפוסקים שכתבו שאם שם שומר, במנחה מותר, אבל לא סעודה גדולה. בסעודה גדולה, תדעו, למשל יש ברית, או יש סעודת חתן וקלה, אין עוסק שמתיר לאכול לפני מנחה. כאן ודאי צריך להתפלל מנחה ואחר כך לאכול. אז זה הסדר. זה כך יעשה האדם ויצא ידי חובה. ואם מניין קבוע, אז זה במקום שומר, אבל לא סעודה גדולה. עוד פעם, לא סעודה גדולה, שהדברים יהיו ברורים. עכשיו יש עוד שאלה בהלכה, מישהו זמן לברית מילה, והגמרא אומרת, מה זה לברית מילה? הוא זמן לסעודה. והגמרא בפסחים אומרת, שבעה מנודים לשמיים, אחד מהם מי שהזמינו אותו לברית מילה לסעודה והוא לא אוכל, אז הוא מנודה לשמיים. אבל יש, הפוסקים כתבו כמה סעיפים שאפשר להקל, תעיין במבשרת ציון לשמוע את התשובה הזאת. אז יש כמה, אספנו בעניותינו כמה מהפוסקים, אם הוא עסוק במצווה או אם יש לו לימוד תורה או אם יש עשרה מבלעדיו או אם יש זה, הוא פטור, הוא לא חייב, אין עליו נידוי, אין עליו שום דבר. עכשיו, עיקרי הדת, זה רבי דוד טראני, זכותו תגן עלינו, כתב שבמקרה כזה אסור לא לסעוד. אפילו שיש, כאן הוא חושש, הוא אומר, תראה, בגמרא כתוב מנודה לשמיים, ואבי הבן הזמין אותו. אז אומר, הזמין, זה אתה, לא בשביל שאתה עושה עבירה. אל תתפלל מנחה גדולה. אל תאכל, אסור, אומר, אסור לסעוד, כך הוא כותב, אסור לסעוד. אז ייקח משהו קל, יוכל לטעם שם בסעודה, ואחר כך תפלל מנחה. כמו שהוא אמר, מנחה קטנה, זה הדרך הטובה ביותר. אני מקווה שבזה פתרנו את העניין, שירבו חיים טובים ושמחות בישראל, תעלו ותצליחו תמיד.